כמה גשם, כמה גשם, כמה חסד נופל עלינו משמיים. מה, נשאר לנו רק להגיד תודה, תודה. איזה כיף אותו יהיה פה הרב מיכאל לסרי, שישפיע עלינו, ימתיר עלינו מחוכמתו ומהגיגיו לקראת פרשת ויצא, וגם הסטנדאפיסטית נויה מנדל תמתיר עלינו מבדיחותיה, יהיה פה תענוג. אבל אנחנו בדרך להיסטוריה, שימו לב לזה. וואו, תראו את הכינרת! איזה יופי, איך אהבתם את הענן ככה בגלגול, כל הכבוד. תראו מה זה, הכינרת בדרך לשיא כל הזמנים, ברשות המים נערכים לאפשרות לפתוח את סכר דגניה בקרוב. לפי הממטרים מהבוקר, אגב, אין צורך לפתוח שום סכר. הכינרת פשוט עברה להוד השרון, או לעיר התחתית בחיפה, או לכיכר המלרז בראשון לציון, או לעוד מקומות ברחבי הארץ. זה לא גשמי ברכה כבר, זה גשמי בריכה. בואו נראה קצת מהסרטונים ששלחו לנו, בואו נראה. מכוניות טבעו ממש. אני ראיתי צונאמי. אבל תשמרו על עצמכם, כל המצלמים, באמת, כל האבוביסטים והאלה שככה נכנסים, תיזהרו, תיזהרו. העולם נפרד אתמול מאגדת הכדורגל דייגו ארמנדו מרדונה. או, תודה דייגו, האיש שנתן לנו באמת הרבה רגעי קסם במהלך השנים, גם שערוריות לא קטנות, אבל תמיד עם לב גדול שאתמול איכשהו נדם. בשמיים אגב מסרו שהיום כבר הוא ישובץ בהרכב. ולא רק גשמים ומבול של חיסונים, תראו את ה... בואו נראה מבול של חיסונים, כן. זה רק אחת מהחברות, נכון? אסטרזניקה, ויש לנו גם את פייזר. כן, היום היא הודיעה, החברה הזאת, אסטרזניקה, שהחיסון שהיא פיתחה יעיל ב-90%. יש כל כך הרבה אפשרויות במי לבחור. אני אישית מעדיף דווקא את אסטרזניקה, כי זה נשמע הכי חמוד, כאילו מאמי כזה, יש את פייזר, זה נשמע קצת כמו, כאילו מחשמלים איתך, נכון, כאילו פייזר, מלחיץ. יש לי פייזר ביד, תיזהר. מודרנה זה כאילו קצת נשמע כמו מגזין לנשים, אבל אסטרזניקה זה באמת הכי... מי אסטרזניקה של אימא? מי? בוא, תקבל סוכריה עם דובי. פינוק! העיקר שנהיה בריאים, זה מה שחשוב. שימו לב, הטוב הזה הוא לא רק מקומי, גם בכדור הארץ שלנו, גם בפלנטה שלנו קורים דברים טובים. אירוע שקרה מאז המאה ה-13 לא היה דבר כזה, תראו. בעוד כמה שבועות צדק ינשק את שבתאי. עכשיו, הם יהיו כל כך קרובים זה לזה, עד שהם יראו לנו כאחד, מעין אחדות חללית שכזו. אני כבר יודע, אגב, מה יקרה אחרי. אחרי זה יתגלה שצדק היה אסימפטומטי, ושבתאי יצטרך להיכנס לבידוד עוד 700 שנה. ובצדק. הפלגנו עד החלל, אז בואו נחזור קצת גם לכדור שלנו. תראו איזה דברים טובים קורים פה אצלנו. אני לא יודע אם זה כזה טוב, אבל אולי לפחות לאותו גבר שבשנות ה-20 ברח מצפון קוריאה, בקפיצה במות, הוא ברח לו מהכלא, שזה מדהים. ברגעים אלה ממש חיילים מכל המדינות רודפים אחריו, חלק רוצים להחזיר אותו לצפון קוריאה, וכל השאר רוצים לצרף אותו לסגל האולימפי של המדינה שלו. יפה. אפרופו קוריאה, בשנה האחרונה אני מרגיש שאנחנו קצת יותר מדי מושפעים ממה שקורה במזרח. הגיע הזמן שאנחנו נשפיע עליהם בחזרה. תראו את זה, תזמורת קוריאנית מבצעת שיר של עידן רייכל, בביצוע קוריאה אגב. בואו נראה. יפות מאלה, כן, הם שרו בעברית, אבל אנחנו התחברנו רק לחלק מהמילים, כן? יפה, תמשיכו, תמשיכו, וגם עידן עם היצירות היפות שלו תענוג. אנחנו כל הזמן מחפשים את הטוב, מחפשים אותו לפעמים רחוק, לפעמים הוא כל כך קרוב, ממש מתחת לאף שלנו. הנה, אנחנו גילינו ממש במקרה ששרה בק, כן? הסתירה מאיתנו, כאן שרה שלנו מהערוץ, שהיא בעצמה עושה חסדים גדולים, יוזמת חסד אדירה, איסוף גרביים טרמיות לחולי קורונה שמאושפזים בבתי החולים. עכשיו, היא לא יודעת שאנחנו עלינו עליה וביקשנו עכשיו לדבר איתה בזום. שלום, שרה יקרה, מה שלומך? אהלן גיל, מה נשמע? ואני רגיל לראות אותך בחדר האיפור, והנה את פה במסגרת כזאת עם סיפור מרגש. אנחנו יודעים שאת מרגשת ביום-יום, אבל פה על זה לא ידענו. איך הסתרת מאיתנו כזה דבר? מאיפה זה התחיל?
ברח לכם ה... כן, נעלם מעינינו. הסיפור הזה התחיל כשקיבלתי איזושהי הודעת וואטסאפ בקבוצה של הקיבוץ שבו אני גרה, שהם מחפשים גרביים משומשות לטובת חולי קורונה באיזשהו בית חולים בירושלים, כי מאוד מאוד מקררים את המחלקות, קר שם מאוד. כל סטרילי כזה קריר בבית חולים. כן, והם ממש ממש מזיעים, האנשי צוות שעובדים במחלקות קורונה מזיעים, ראיתי אותם אחרי שהם מורידים את השכבות של... זה באמת חם נורא, ואז מקררים את המחלקות, והמטופלים ששוכבים שם, הרגליים שלהם קרות, יש סמיכות מספיק, אבל הרגליים קרות, ואמרתי לעצמי, מה עכשיו ייתנו להם כל מיני גרביים משומשות עם חור בוין? נכון. וכתבתי איזושהי הודעה בפייסבוק ובוואטסאפ, ואספתי, פתחתי קבוצה כזאת בפייבוקס, ואמרתי, אנחנו נקנה גרביים טרמיות לחולי קורונה, אחרי שדיברתי ובררתי שזאת באמת בעיה בכל המחלקות, ותוך גיל 12 שעות... מדהים. גייסת? ל-24,000 שקלים. 24,000 שקלים? גייסת בתוך 12 שעות. מטורף. זה היה פשוט מטורף, זה היה ממכר, זאת אפליקציה כזאת, ואני מסתכלת ואני רואה את המספרים עולים ועולים ועולים, לא יכולתי להוריד את העיניים, זה פשוט היה מרגש עד דמעות. אנחנו ממש רואים את האריזות, רואים גם אותך שם, זה פשוט נהיה מפעל בכלום זמן, וב-12 שעות להשיג כל כך הרבה כסף, את חייבת ללכת על עוד מיזמים, אין לך ברירה, אני מוכן גם להצטרף. כאילו, כנראה שזה נדבק אלייך כל הטוב הזה. לא, האמת שבהתחלה לא רציתי כל כך להתראיין, כי לא עשיתי את זה כדי לספר על זה, אבל השתכנעתי שאולי זה יגרום לאנשים להבין שזה מאוד מאוד, בסוף זה פשוט, בסוף האנשים רוצים לתת, וכל מיני, אתה יודע, אנחנו חיים לפעמים כאנשי אקטואליה בתוך הימין ושמאל, ודתיים ולא דתיים, וכל הדברים האלה, בסוף לכולם יש את אותם גרביים, בסוף לכולם אותם גרביים, ואפילו שאומרים שנעליים לא חסר וגרביים... נכון, גרביים קונים מהר. אגב, מה היה כתוב על המדבקה הזאת ששמתם על החבילה? היה איזה מסר מחזק כזה. אז ככה, היו לנו התלבטויות, הייתה הצעה לכתוב וגרביים לא חסר, בצחוק בבית שלנו קראו לזה מבצע רגל קרושה, אבל לא תספר לאף אחד. לא, ברור. ובסוף כתבנו לחמם את הלב ואת הרגליים, וכשהגענו, הסתובבתי, הייתי בבאר שבע ובאשקלון וברחובות ובחיפה. מדהים. וואי, שרה. והרופאים והאחיות כולם אמרו לנו, בדיוק מה שצריך, תודה רבה. כל הכבוד, אחלה מסרים. יופי, יופי של, יופי של דבר, זה מרגש אותנו. מי כף רגל ועד בכלל. אז תודה, שרה, תמשיכי לעשות טוב ולהעיר, להתחיה בחדר. מה? סליחה? לא שרדי? עד כף, כן, כן, עד כף ראש, בדיוק. עד כף ראש. אפרופו ראש, נתפגש בטח בחדר האיפור בקרוב, ונדבר ראש אל ראש, בארבע עיניים וכפות רגליים, ונחשוב על המיזם הבא, אולי צריכים עוד דברים. את מגייסת מהר, זה נשמע לי. יאללה, אני בעד. תודה, שרה היקרה, תודה, תודה. להתראות. תודה, לילה טוב. לילה טוב מאוד, איזה כיף. מיד יהיה איתי הדרשן, המרצה, והרב היקר והמאיר, מיכאל לסרי. הנה הוא בא. לילה טוב מאוד לרב היקר מיכאל לסרי. מה שלומך? לילה טוב, השם ישמור אותך לעד עולם מעולמים בבריאות ובנחת אמן כי לי רצון. אמן, המברך ובורך בכל הברכות. אמן. מי אני? מה אני? מה זה, מה אתה? כבוד לארח אותך. חשוב מאוד. כבוד גדול לארח אותך. רב שמרבה להאיר פנים, לשמח, לאחד, לחבר. איך לא נפגעת השמחה בימי הקורונה הקשים האלה? השתבח שמו לעם ישראל. בכל המצבים שהוא עבר בכדור הארץ, תמיד הוא נשאר עם השמחה שלו. שמחה שלו, אפילו על הקורונה. אתה יודע כמה בדיחות יש על הקורונה? אוקיי. אחד שם את המסכה מאחורה, אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני מאזן את האוזניים. תבין, אחד שם את המסכה מאחורה, אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, הקורונה מאחריי, מותק שלי. כל פעם מוציאים משהו, למה? כיוון שעם ישראל, זה הזווה שלו. היה לנו הרבה גלויות, אבל את העוקץ של הגלות הוצאנו, איך? דרך השמחה. תמיד לשמוח, לקחת את הדברים בקלות ובשמחה ולזרום. כי עם ישראל זה עם שאין כמוהו בכל כדור הארץ. ככה זה עם ישראל. הרב היקר, אתה עלית לארץ
אפרופו, דיברנו על גלויות. משפחה הגיעה מקזבלנקה, בגיל 7, ילד מגיע לארץ. אתה זוכר גם אז רגעים של שמחה? זכור לך משהו מהדרך? קודם כל, להגיע לארץ ישראל, להיכנס לארץ, ליפול על האדמה ולנשק אותה, לראות את ההורים שלך עושים את זה. וגם אתה, בתור ילד קטן, מנשק את האדמה. אני זוכר עד עכשיו... אתה זוכר ממש את ה... חול שהיה לי פה. לא אשכח אותו. ולהיכנס בכזאת שמחה לארץ, זה הביא לנו שמחה עד היום. עד היום לא מפסיקים עם זה. ובשך 35 שנה, משהו כזה, אתה מופיע בפני חיילי צהל, מאחד, מחבר, משמח אותם. אתה קרוי גם הרב הסטנדאפיסט. הרי אין מילה שאפשר להתקיל אותך בה בלי שתהיה לך בדיחה. מאיפה כל הבדיחות האלה? איך זוכרים את כל זה? ככה אני עושה בצהל. הייתי פעם בכנף 2, אז המפקד טייסת אומר לי, מה אתה אומר להם? כל מילה יספר בדיחה. ואני אומר להם לחיילים, כל מילה שתגידו בעזרת השם יתברך, תקבלו על זה בדיחה. הוא אומר לי, אני אספר לך, אני רוצה להתקיל אותך במילה. אמרתי לו, נו. הוא אומר לי, ספר לי על מרבה רגליים. יש לו 77 רגליים, ספר לי בדיחה. אמרתי לו, קודם כל את הבדיחה אתה אמרת. אומר לי, למה? אמרתי לו, כי 77 רגליים זה לא זוגים, יש לו אחד באמצע הולך איתה ככה, לא הבנתי. אבל אמרתי לו, אפילו אם היית אומר 48 רגליים, תגיד לי, מה יותר גרוע מפיל צולע, אריה בלי רגל וג'ירפה עם גיבנת? אומר לי, מה יותר גרוע? אמרתי לו, מרבה רגליים, עם שפשפת. אמרתי לו, אני לא מתחיל איתך יותר, גמרנו. אוקיי, אוקיי. בדיחה על אופנוע, התקלה. הנה, יש לנו פה אופנוע. בדיחה, סתם חשבתי, בוא נראה. היה בן אדם היה לו, ארלי דיווידסון, אתה יודע, הוא נוסע ככה במהירות, על 120, פתאום הוא רואה אופניים חשמליות משיגות אותו. אומר, זה לא יכול להיות. הלך, השיג את האופניים, עוד פעם האופניים משיגות אותו. אני על 130, האופניים משיגות. עצר ליד האופניים, אמר לו, תגיד לי, איך אתה משיג אותי? הוא אומר לו, השלקה שלי נמצא בכידון שלך. אתה לוקח אותי כל הזמן איתך. ולא תכננו, הנה, סתם אמרנו מילה, אני יכול עוד הרבה, אבל אני רוצה לדבר איתך על דברים רציניים, תשמע. כן. למרות שאנחנו יודעים ששמחה, אנחנו יודעים במחשבה אותיות, בשמחה אותיות מחשבה, אנחנו יודעים שהכל ביחד, דיברנו על זה בעבר. יש לי פה ספר שלך שנקרא זוגיות עם רגש. אני יודע שאתה באמת מאחד הרבה זוגות. התקופה הזאת של הקורונה גורמת להרבה אנשים שחיו שנים ביחד. אולי לא ראו אחד את השני, אולי ראו פחות, אבל משפחות. הקורונה הזאת מפרידה בין זוגות. יש לא מעט כאלה. זה בדיוק מה עושים? זה בדיוק מה שדיברתי בספר שלי. למה? אני אומר לאנשים, רבותיי, מה זה זוגיות? מה זה זוגיות? לפני החתונה כולם נראים צבועים ושחקנים. אתה מבין, הוא מזמין אותה למסעדה וזה, תאכלי. הוא קודם כל בא עם אפטר שף, והיא נראית כמו איזה רמזור. מזמין אותה למסעדה, תאכלי, לא, לא, אני בדיאטה. רעבה מקרוטה לגמרי גמורה. אני, תאכלי, לא, לא. הלך לשירותים, חזר, אין צ'יפס. מאיפה הצ'יפס? מלצר לקח את זה. מעניין איך הוא השאיר את הצלחת, מה הוא לקח את זה עם היד? הכל נראה צבוע, אני אקנה לך, ואני אבנה לך, ואני אעשה לך. אחרי החתונה אומר לה, וזה רק נדמה לך. הכל זה נראה ככה. טבעת, יש טבעת, נכון? טבעת, בדיוק. איך אתה אומר, מה אתה אומר על הטבעת? שמעתי משהו שאתה אומר על הטבעת, שמה זה? קודם כל, הטבעת זה משהו מדהים. מכניס את הטבעת, הרי זה, גם הוא יש לו טבעת גם היא. זה הזיקים הכי קטנים בעולם. אבל קודם כל, כשמכניסים את הטבעת, נכנסים לאחריות. וזה כל העניין. לפני החתונה, הכל יפה, אבל אחרי החתונה, האם אתה יודע להתמודד או לא. מי שיודע להתקשר לאשתו דרך הנשמות, אז כל החיים נראים אחרת. קורונה, לא קורונה, איך חובה להשתי בנשמה. מה אתה אומר לזוג כזה? הוא אומר, באים אליך שניים, הוא אומר, לא, לא יכולים, אני לא יכולה, הוא לא יכולה, יש כאלה גם לא יבואו. מה אומרים להם? הדבר הראשון, איך מציתים את הלהבה שם, את הדבר מחדש? אז קודם כל, בכלל, ההסתכלות על נישואים הוא לא נכון. אנשים חושבים נישואים זה לקחת מסע. נישואים זה לדעת להתרומם. מי שיודע להתרומם מעצמו, הנישואים שלו נראים אחרת. אתה מדבר על מעשים טובים. איך אתה יכול לבדוק מעשים טובים? זה חוכמה שעושים מעשים טובים כשהכול בסדר? זה לא חוכמה. זה חוכמה כשזה קשה. למשל, פרשת שבוע. בדיוק. איזה דבר בפרשת שבוע יש את המעשה הגדול ביותר בכדור הארץ? אין מעשה יותר חזק מזה. יעקב אבינו פוגש את רחל ואומר לה, תשמעי, אני יודע שאבא שלך רמאי. הוא יכול להחליף אותך עם לאה. אז תקשיבי, אני נותן לך סימנים. באמצע החופה אני שואל אותך, תעשי סיסמה, ואת נוגעת לי בתינוך של האוזן הימנית, אחר כך בבוין של היד הימנית, בבוין של הרגל. אני יודע שאת מכירה את הסיסמה, וזאת רחל ולא לאה. אין בעיה. זה ממש סימנים שהוא נתן, נכון? זה העניין, נכון? משהו מדהים. מגיע ליל החופה, רחל רואה שאבא שלה מחליף אותה, מיד היא הולכת ללאה, אומרת, תקשיבי. היא לא רצתה שאחותה תתבייש באמצע החופה. אז היא גילתה לה את הסימנים. אומר הקדוש ברוך הוא, כזה דבר, את מחכה לגבר כל כך הרבה זמן, ואת פתאום מבטרת עליו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגאל את כל עם ישראל לעתיד לבוא, בזכות רחל. ושבו בנים לגבולם, למה? רחל, איזה מעשים?
מתי שקשה לה. לא רוצה לאבד את בעלה לכאורה, היא לא יודעת מה יהיה. אתה מגיע הביתה, הבאת לאשתך מתנה. אתה שם אותה בכיס, בא להיכנס, פתאום היא אומרת לך, אתה יודע שהייתי היום בשוק, ראיתי את אמא שלך, מרחוק חשבתי זה ינשוף, עד שהיא התקרבה ממש, ואז קלטתי שזה קוף. אני רוצה לראות אם אתה נותן לה את המתנה או לא. בוא נראה אותך. זה לא חוכמה ללכת לאמא לסדר לה את הכיור. אתה מבין, אמא שלך מתקשרת, בדרך כלל איש ואישה מתקשרים, מה נשמע? מה חדש? רגיל. תבוא דחוף הביתה. מה, נסתם לי הכיור. אחרי שתי דקות אמא שלו מתקשרת. מאמי, תבוא אליי, נסתם לי הכיור. לאן הוא ילך? לאמא שלו. הוא בא לאמא שלו, חוזר, אשתה עומדת ככה. בסב הלכת לאמא שלך וזה? אבל מה זאת אומרת? זה כיבוד הורים? זה אריכות ימים? את רוצה שאני אמות לך צעיר? אבל מה הסיבה האמיתית שלו? כשהוא הלך לאמא שלו וכולה הוציא לה איזה סמרצות מהכיור, עשתה ממנו ראש חברת האינסטלטורים הכי גדולים במדינה, כפרה ותהיה בריא. זה חוכמה לעשות כזה חסד? אני רוצה לראות אותך בבית, אתה נכנס מתחת לכיור, פותח את הסתימה, כולך מזיע, היא לא אוהבת לכלוך אשתך, אתה שותה את הביוב, ואתה יוצא משם, כולך מזיע, איך זה? ברוך השם שהזזת קצת את הידיים שלך בבית הזה, ברוך השם שעשית משהו. בוא נראה אותך עכשיו איך אתה מקבל את זה. זה החוכמה, המעשים הטובים. ככה, בסיפורים כאלה אתה ככה מצליח לכבוש את הלבבות של הזוגות? זאת אומרת, אני מתחיל להגיד להם, רבותיי, אתם פשוט מתנהגים לפי הקרקע, בואו תתרוממו. אם אתה קצת מתרומם, אם מתרומם... נכון, בגלל זה גם יש לנו סולם בפרשת השבוע, נכון? לא, סולם יעקב. סולם יעקב, ושלבים, אומרים, למה קוראים לזה שלבים? אם תשתלב, אתה צריך להשתלב בכל מקום, להגיע כדי שתוכל להתעלות. לא, תשמע, אני מיותר פה. אני אומר לך, אני מיותר. מה, ממון? נכון, 136, סולם בגימטריה, גם ממון. גם ממון, יפה. גם עונים, זה הכל, צריך לדעת שהכל משם. מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אתה יכול או לרדת עם זה, או ליפול. ואנחנו יודעים שהרב גם במקומות שהיית שהם היו קצת קשים, או אולי אפילו קשה, עברת טרגדיה אישית, ידעת גם משם לעלות בסולם ולשמור על, על השמחה, ולדעת שאפשר לעבור כל תקופה קודם עם כל, הכוח. זה צריך אימונים. זה לא פתאום תבוא... זה אימונים של שנים. אדם מתאמן שהכל מהשם, הכל אתה מקבל מהקדוש ברוך הוא. הוא עושה רק דברים טובים. אני, בלילה שקיבלתי את הידיעה לו עליכם, שהבן שלי נפטר, אז הייתי עם שותק 3 שעות. אני בן אדם, 3 שעות הייתי משותק, אני לא מלאך. אבל לאט לאט שהתעשתי, הגיעו כל המפקדים בצה"ל. למה? הם פחדו שהרב לסטר יתרסק, ואז לא יהיה מי שיצחיק את החיילים. אני מגיע למקומות, לקורה האטומי בדימונה, לנונמם שלהם, לחצרים, לרמת דוד, בג'וליס. פתאום אתה רואה כזה, מה יקרה? ואז כשהם באו, אז המפקד אומר לי, באנו לנחם אותך שאבד לך ילד. אמרתי לו, אדוני, לי לא אבד שום ילד. הבן שלי חי וקיים. אני לא תאילנדי, אני יהודי. יהודי, אין אצלו מתים. אצלנו חיים לנצח. הוא אומר לי, אז איפה הוא? אמרתי לו, הוא נסע לחול, הוא צריך להגיע כל רגע. יבוא המשיח הלילה, הוא יבוא הלילה, יבוא המשיח מחר, הוא יבוא מחר. הוא אומר לי, יכול להיות שאתה מדבר ככה ביום הראשון. אני אבוא ביום האחרון לראות איך אתה מדבר. הוא בא ביום האחרון, אני אומר לילדים, קומו, הולכים לירושלים להגיד נשמת כל חי על מה שקרה לנו. הוא אומר לי, מה? נשמת כל חי, אומרים שקרה לך איזה נס. על מה? אמרתי לו, אדוני, תתבייש. הקדוש ברוך הוא הביא לי מתנה לבית. 21 שנים נהניתי מהמתנה שלו. צחקנו איתו, רקדנו איתו. יוחאי שמעון. יוחאי שמעון. לא נגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה על כל הטוב שהוא עשה לנו? ואז קיבלתי על עצמי קבלה בכותל, שאחד המעשים הטובים שאני יוצא מתוך העניין הזה, זה ללכת לבתי אבלים של הורים שכולים ולנחם אותם. לא כל אחד יכול לנחם. כשאתה מכיר את החוויה, אז אתה... זה אחרת. עד היום, ברוך השם, זכיתי כמעט ל-400 בתי אבלים, כדי שנשמח אותם, שיהיה להם שמחה. ואני יודע שהרב עושה עוד הרבה מעשים טובים והרבה חסדים, ויש לנו הפתעה בשבילך על הקו. נראה אם תזהה את הקול הבא. לילה טוב מאוד לקול הבא. לילה טוב מאוד, כבוד הרב. לילה טוב מאוד, כבוד הרב. מי זה מנגן לנו ברקע? מי זה? הנה, עכשיו אנחנו רואים אותו, זהו איתי בן חיים! איתי בן חיים, השם ישמור אותך, איתי, בקצרה, תספר לנו, אין לנו הרבה זמן לצערי, הרב. איפה הרב נגע בך? איך זה קרה? מה, אני באמת זכיתי עם הרב לאחד הישועות, אחד הניסים, שאני עצמי לא מאמין, וזה, אני מדבר על שלום בית. אני... הרב הצליח, לא יודע איך הוא עשה את זה, אבל הוא פשוט הצליח. אני התגרשתי עם אשתי והתחתנתי איתה עוד פעם. בזכות הרב. והרב פשוט הצליח להציל אותנו בעניין הזה,
ומאז אשתי, אשתי בריאה, קרן, היא עובדת איתי, יד ימיני בכל, עכשיו אתה מנגן והיא עובדת, זה מה שקורה, זה ככה נראה לי מהבקבוקים מאחורה. אז אני חייב לקצר, אז אני מודה לך, אנחנו צריכים לעלות עוד מישהו שהרב נגע בו, אני מודה לך, איתי, תודה על הנגינה. זה טוב שאתה מנגן, כי אני... להתראות, זה זוכר אותך שאתה מנגן מאז על החליל. יפה מאוד, השם ישמור אותך. הנה הרב זוכר שאתה מנגן. יש לנו עוד מישהו על הקו, מישהו מוכר מאוד, שהשפעת עליו לא מעט. שלום, לילה טוב מאוד, מי איתנו? ערב מבורך, כבוד הרב. השם ישמח אותך לעד ולעולמי עולמים, אמן כן יהי רצון. גם הצדיק הזה, גם הצדיק הזה... אין לנו הרבה זמן, רק, אני צריך לדבר, לא עדתי, אני כבר דיברתי. אוקיי. אנחנו צריכים לשבח ולהליל את כבוד הרב, שבזכותו אנחנו בעלי תשובה גמורים. בזכות הרב לעזור. אני אגיד לך שמדובר בזמר. ידוע מאוד. הרב עופר, אנחנו לא עשינו שום דבר, שום דבר לא עשינו, מי שעשה... הרב עופר לוי, כן, הזמר הגדול, כן. איך, עופר היקר, טוב... בזכותו, בזכותו אנחנו שומרים שבת, מעשרות, מתפללים, לומדים תורה, לחלוכית של תורה. בזכות הרב לסרי שומרים טהרת המשפחה, שומרים נגיעה, שומרים הרבה דברים. הוא גם מצחיק אותך, עופר? תשמע, הרב אלסרי, זה בזכות החסדים שהוא עושה, זה לא הוא לא באמת, הוא לא מתכוון לצחיק אותנו, הוא מתכוון לקרב אותנו להשם. זה החוכמה האדירה שלו, במקום דינים, ולהפחיד ולגרש את האנשים, או, יעקו אותך בגיהנום. הרב אלסרי מחבק ומנשק. איזה יופי. זה הרב אלסרי, זה הגדלות. איזה יופי. עופר, תודה, אנחנו נזמין אותך גם להתארח פה ונשמע עוד מהסיפורים ומהשירים שלך בעזרת השם. תודה לזמר עופר לוי, כן. אני זוכר כל נקודה בפרצוף שלך מרוב הנשיקות. הוא אומר שהוא זוכר כל נקודה בפרצוף שלך מרוב הנשיקות. אני אוהב אותך, הרב. אני אשמור אותך. תודה, עופר היקר, שתהיה לך שבת שלום. תודה, תודה, תודה. תודה לכם, הרב לסרי, שבת שלום. שבת שלום ומבורך, בכל הישועות. תודה, הרב לסרי היקר, הרב מיכאל לסרי, תודה רבה. תמשיך לאחד, לחבר, לעשות מזוגות ניצים זוגיונים. תודה לך שהיית פה, תודה על מאור הפנים. השם ישמור אתכם. ישמור אותך, השם. תמיד יהיה לכם בשמחה ונשמע רק דברים טובים. אמן, תבורך בכל הברכות. תודה רבה. אנחנו מיד נהיה פה עם נויה מנדל, עם סטנדאפ וצחוק. לא נפסיק לצחוק, ואתם בינתיים תהנו מהפרסומות ותחזרו עם חיוך גדול. בבקשה. מאוד, הרבה שמחה פה באולפן, והנה הצטרפה לנו נויה מנדל. בשבוע שעבר היית לפני חתונת ביתך, והנה זה קרה, איך היה? זה לא יומן שעבר השבוע. חיכיתי לזה בקוצר רוח. אז זהו, אנחנו אחרי החתונה, חתונת קורונה שנייה, הייתה לי כבר חתונת קורונה לפני חודשיים. עכשיו חתונת קורונה. וואו, תקשיב, זה פשוט אתגר, זה פשוט אתגר. אבל ברוך השם. זה היה בדיר הזה שאמרת שמה, בשקט, בשקט. כן, כן, בשבוע שעבר, לא רציתי לשתף אותך ואת הצופים, אבל אני יכולה להגיד היום, זה היה בדיר. דיר שכבר העיזים הלכו. העיזים הלכו, האורחים הגיעו. האורחים הגיעו, וכולם אמרו לי שצריך להגיד על הברכות, אמן, בלשון... הרב, את יודעת שזה גדול הסטנדאפיסטים, אנחנו יכולים ללמוד ממנו כולנו. אבל בחתונה, אם אתה מדבר כבר על חתונה, אז תדע לך שילד אחד אומר לי, אמא שלו, אמא, למה הקלה יש לה שמלה לבנה? אומר, כי זה היום הכי לבן שלה. אז למה אתה נשלח חליפה שחורה? היא לא ענתה לו. הבנתי, הבנתי. קודם כל אני רוצה לברך, באמת, איזו זכות ששמעתי שחיתנת את הבת ממש עכשיו, אז אני רוצה לברך אותך. יהי רצון שהבת הזאת תביא לך 16 ילדים, כדי שהיא תהיה M16. זה הרופא הכי חזק. וגם שהיא תביא על התחלה שלישייה, שהיא תהיה M3. בבריאות, בנחת ובשמחה, אמן כן יהי רצון. אמן כן יהי רצון. דרך אגב, אני חייב לספר לכם באמת, זה סיפור אמיתי שהמצאתי. יש לי קרובי משפחה, 18 ילדים יש להם. לפני 3 חודשים גילו, יש להם 2 דוד. שמה?
שתיים דוד. לא שמו לב. אוקיי, לא שמעתי, לא שמעתי. אוקיי. זה קשה. זה נקרא MTV, שיהיה לה טבעי 18. יפה, MTV. בוא'נה, אתם התלבשתם עליה. חברים, היא נשואה יומיים. בואו נרגיע עם האימהות. נכון, צודקת. תנו לה קצת, תנו לה קצת. פרש לסיום, אנחנו חייבים לסיים מילה אחרונה. מילה אחרונה, זה שזה לא המילה האחרונה שלי. יש לי עכשיו שני חתנים חדשים בחודשיים. לקטנה קוראים אבא חתן יעקב, לגדולה יצחק. ועכשיו כולם מחפשים לי אברהם. יפה! איזה יופי. רק ליעקב תגידי שיעקב זה ראשי תיבות, יש קונה עולמו בשעה. ואם לא, אז יין ערק קונה גבירה. סתם שתדעי. יפה, וזה הזמן שלכם ללכת ולשתות. לכו לבר, תוציאו איזה משהו, תשתו משהו עם האישה ביחד. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא, יחד איתי יהיו פה גם טל מוסרי ודן שפירה, עדוד חיים ועוד הרבה הפתעות. מיד אחרינו, עדן הראל, אם מדברים עם עדן, תודה לנויה מנדן, אנחנו נרחיב בהמשך, סליחה שהיינו קצרים. תודה לכבוד הרב מיכאל אסרי, תודה לכם, קהל נחמד, בידיכם אנחנו אבק, אז תחשובו אלינו. לילה טוב מאוד לכולם, שבת שלום. שם ישמור אתכם. חזק וברוך. הרב, מה רוצה מאיתנו לבן הארמי, שזה סיכול אותיות של נבל רמאי? נכון. מה הוא כזה נוכל? וואה, הרמאות הכי גדולה בכדור הארץ זה הייתה לבן. אתה יודע, שרמאי מגיע לירושלים וישר הוא נוסע לרמות. אבל אני אגיד לך סוד, היה רמאי אחד, אנגלי, צרפתי וישראלי. אמר להם, אני מלווה לכם כל אחד $100, אבל אפילו אם הוא ימות, שהכסף יהיה על הקבר. באמת למחרת מת, פתח פה לשטן. בא הצרפתי, שם את $100 על הקבר. בא אנגלי, שם את הדבר הישראלי, ככה קומבינטור, מגיע, הוא רואה $200, אומר, שמע, אני צריך, יש לי מילה, אני צריך גם לשים $100, אבל תראה את $200. כתב צ'ק, $300 למותה בלבד, לקחת 200 והלך.